לקראת תהליך הסמכה לבית ספר ירוק, אחד הדברים שבנינו זה קומפוסט. הקומפוסט הינו חומר אורגני המיוצר משיירי צמחים וחומרים אורגניים העוברים תהליך פירוק ביולוגי על ידי מיקרואורגניזמים בתנאים של חום, לחות ואוורור. אז עוד מוצרים שהכנו כחלק מתהליך הסמכה לבית ספר ירוק זה קופסאות שבהם אנחנו בעצם מניחים את כל הניירות והדפים שישמשו לשימוש חוזר, חרוזים, עיתונים, בדים,